זהו. אז המושג מתנחלי חוץ זה אנשים שקנו נחלות, היו שותפים באגודות של, של מייסדי חדרה, אבל בפועל הם לא מגיעים לגור בכלל. ואז האדמות שלהם באיזשהו שלב, אם הם מפסיקים לשלם את החלק שלהם, את התשלומים, זה הופך להיות נחלת המושבה, וכך גם קיבלנו את גן המייסדים, בעצם אותם אדמות חצי הפקר כאלה. היו עוד מקרים. היו משפחות שהגיעו, התנחלו, בנו בתים וברחו. מקרה אחד כזה זה בגב שלנו, יש את הנחלה של לויטס. לויטס מגיע, משפחתו מגיעה לפה, הם גרים איזושהי תקופה, הוא בונה כבר בסיבוב הראשון רפת, מה שאתם רואים מולנו, מבוסס על רפת של ראשונים, מבנה קורקר כזה, ולויטס מחליט לעזור, משפחת לויטס מחליטה לנטוש את המושבה, והוא משיקולים כל כך. והמבנה, אותו מבנה רפת שלו הופך להיות בית הכנסת הראשון של חדרה, אז תזכרו, בית הכנסת הראשון של חדרה בעצם ברפת. זה הורחב עם השנים, אבל מי שיכנס פנימה, בשעות שאפשר, אפשר לתאם עם המקום ופותחים אותו, מי שיכנס פנימה אפשר לראות עדיין את האולם הראשי, שהוא באמת אותו מתחם של הרפת. סיפור קטן ונחמד, מי שמכיר... בעברית, בעברית. הראשונים מדברים בעברית, הפרוטוקולים כתובים בעברית, יכול להיות שהיו גם דיבורים ביידיש, אבל מה שאנחנו מכירים ברישומים, בדרך כלל בעברית יש פה ושם יידיש. יש גם, אבל הם דיברו עברית, כבר הם מגיעים עם השפה, עם השפה והם בחן היה בית ספר שבו הילדים למדו עברית. סיפור שבטוח אתם מכירים, 1913, הרב קוק והרב זוננפלד יוצאים מיפו, באיזה מין מסע המושבות. מסע המושבות, נכון. כשהרעיון הוא להכיר את מה זה הישות החדשה הזאת, מה זה הציונים האלה. התחנה הראשונה שלנו שהם יוצאים מיפו היא חדרה כמובן. הם מגיעים לחדרה, אומרים שהם הולכים לישון באכסניה, כנראה בחן, יקצו להם איזה חדר. הם מגיעים לשם, הרב זוננפלד מתקרב והוא מגלה שאין מזוזה, הוא לא מסכים להיכנס. ואז הרב קוק מחפש, מוצא אותה בצד השני של הדלת. הרב זוננפלד מוציא אולר, מפרק אותה, מתקין אותה בצד השני ואומר, חבל שלא הבאתי יותר מזוזות איתי למסע. בהמשך, אחרי תפילה, הם מגיעים לפה לעשות שיחה וכינוס, הם מגיעים לבית הכנסת הזה לעשות כינוס לכל תושבי המושבה. הרב קוק בא ומדבר, יש תיאור נחמד ומפורט של זה במסע שלהם, בספרים שיצאו בעקבות המסע, אבל קטע קטן אחד, בזמן שהרב קוק מדבר במלא התרגשות, ניגש איזה תימני קטן אחד. מנחליאל. מנחליאל, כנראה. ניגש בשקט לרב זוננפלד ודוחף לו פתק. הרב זוננפלד פותח את הפתק, לא זוכר מילה במילה, יש לי את זה, אבל הוא אומר לו משהו כמו, אל תקשיב לחדרתים, הם לא יהודים כמו שמספרים לך, אין פה תורה ואין פה מצוות, וזה פתק נחמד כזה. הרב זוננפלד מקפל בשקט בשקט את הפתק, שם בכיס. בערב הוא מראה את זה לרב קוק ואומר, איחרנו. הרב קוק אומר לו, הגענו באיחור, אבל לא בטוח שאיחרנו. יש עוד תקווה. אז זה סיפור שאפשר לספר פה, בבית הכנסת הגדול. בבית הכנסת גדול מאוד. נכון. אז זהו, אנחנו ממשיכים. תוך 30 משפחות, כמה נשארו, כמה עזבו, כמה... אני לא יודע להגיד בדיוק. הרוב נשארו, גם הגיעו אחרים, אבל כן, בדיוק. חלק גדול מתו. משהו פרטי. טוב, בואו נניח שהרוב כאן. כאשר אנחנו כמדריכים מספרים על הקדחת ועל זה שמתו הרבה מאוד אנשים, חדרה סבלה מאוד. סבלה מאוד, אנחנו מדברים על זה שמ-500 ומשהו מתיישבי הראשונים בעשר שנים הראשונות, חצי מתו. כ-270 מתו, ואלה שלא מתו, אז חלו מאוד. האם יודעים בהיסטוריה להגיד שבאוכלוסייה המוסלמית גם היו פטירות כאלה? אני לא יודע להגיד את זה. אני יודע עובדתית שהאזור היה ריק מתושבים, הראיתי את זה במפת PEF. ברחו מהסיפור. הם כנראה ברחו. זה מה שאומרים, לכן אדמות יש עורקים, הם ברחו למעלה, להרים. יפה, וחלק מהם היו כן, אנחנו יודעים שכן היו פה ושם שבטים של בדואים. למשל, תחנת רכבת מזרח יושבת על אדמה שנקראת צ'רקס. כי זה היה כפר צ'רקסי, אבל כשהגיעו לפה החדרתים לא היו שם צ'רקסים, היו שם בדואים. זה אומר שגם הצ'רקסים שהגיעו הבינו מהר מאוד שאין מה להישאר פה. כן, אבל כמו שאמרתי, אנחנו כמדריכים יכולים להגיד 500 איש, 200 איש, זה אומר מעט, אבל הדרך הנכונה לספר את זה, זה פשוט לספר סיפור אחד קטן. ואנחנו נספר את הסיפור של משפחה אחת.
אנחנו רואים כאן את אמא, חיה רחל, את האבא, מנחם מנדל, ואת הילדים שלהם. משפחה אחת. חברים האלה, הזוג הזה, היא נישאת כבר כשהיא בת 18, די מהר הם עולים לארץ מיד אחרי החתונה. הוא ראש אחת האגודות, נדמה לי, של קובנה. ומגיעים ליפו כמו כל היהודים באותה תקופה, מתיישבים ביפו, וכבר ביפו נפטר בנם הראשון. ועם השנים הם הולכים ומאבדים ילד אחר ילד, בעיקר מה שלא הזכרתי אולי, זה שהמגפה הייתה פוגעת בעיקר בילדים ובמבוגרים. היותר צעירים, גם אם היו חולים, היו איכשהו מתאוששים. ילדים ומבוגרים לקחו את זה הרבה יותר קשה. ולכן המשפחה הולכת ונפגעת, ובאיזשהו שלב גם האבא, אמרתי שהוא היה ראש המתנחלים של קובנה, נוסע לרגל עסקיו ליפו, נעקץ שם על ידי איזשהו זבוב, משהו לא דרמטי במיוחד, אבל גם הוא מפתח אינפקציה, ובאיזשהו שלב הוא נפטר, אוקיי, מנחם מנדל, וגם הוא נפטר, והאישה נשארת לבד בהיריון. חיה רחל נשארת בהיריון, אחרי כמה חודשים נולדת הבת, היא קוראת לה נחמה, לזכר אביה, בעלה של חיה רחל, אביה של התינוקת, ואחרי כמה שנים, כשהיא ממש עדיין תינוקת, רצה שמועה במושבה, ילדה חולה. הילדה חולה וכנראה מצבה קשה מאוד. מצבה קשה מאוד וכמה שעות אחר כך מצטבר שהילדה נפטרת, וכל תושבי חדרה, מתכנסים, ואני אקריא לכם את זה, מספר דקות לאחר השעה 3:30. האנשים שהיו בתוך הבית פנימה התחילו לצאת. כולנו, כל הקהל הרב שהיה בחצר, הסתכלנו לעבר הדלת. סבורים היינו שהנה יוציאו את גופת הנפטרת להלוויה. אך לא. לפתע נפתח החלון, וחיה רחל נראתה עומדת כשהיא מרזיקה בידה את גופת הנפטרת עטופה בתכריכים. השקט שהסתרר בחצר היה מדהים. אפשר היה לשמוע זבוב במעופו. רבים רבים היו דמעותיהם זולגות על יחייהם, אך כל לא השמיעו. וכך, עומדה ליד החלון, מחזיקה את גופת ילדתה המתה, החלה חיה רחל לדבר. אזרחי חדרה ושכנים, אתם עדיי, הנה דלת ביתי סגורה. לא יעבור בה עוד אדם מת, ואתה המלאך, הרף לך, הרחק ידיך מאיתנו, בני חדרה. לא תיקחנו צעירים אלי מוות, ואתה אלוקים אל הרחמן, דיינו, דיינו ביסורים ובצרות. ומי ייתן וילדתי זו תהיה הקורבן האחרון כאן במושבה. אתה הוציאה חיה רחל את גופת התינוקת בעד החלון, ואנשי החברה קדישה מהירו לקבלה. התבוננו היטב בפניה של חיה רחל, הם היו חתומים. אפילו דמעה אחת לא זלגה מעיניה. זו הייתה ההלוויה הקודרת ביותר שראינו, אך היא לא הייתה עצובה. עוז רוחה של חיה רחל הלך על פני כולנו. אז זו דוגמה קטנה אחת להתמודדות של אנשים חזקים מאוד עם המחלה. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה פה? תסתכלו בגב שלי. החורבה הזאת, זה ביתם של משפחת נחומובסקי. הוא במצב קטסטרופלי היום, אבל כאן הסיפור הזה כולו קורה. חיה רחל מנסה לבלבל את מלאך המוות. היא לא מוציאה את הגופה מהבדלת, אלא מהחלון. וזאת כדי לבלבל את מלאך המוות, וכמו שאמרנו, הלוויה קודרת, אבל לא עצובה. אבל... נחומובסקי. ואם מסתכלים קצת קדימה, אנחנו עוזבים רגע את הסיפור הנורא הזה, מסתכלים קצת קדימה, חיה רחל נשארת אלמנה עמידה, ואין טעם שהיא תישאר ככה, ובאחד המסעות העסקים שלה ליפו היא פוגשת עסקן מירושלים, איש ידוע בשם נוח מילנר, מבתי מילנר, אדם מאוד, איש עסקים, הוא אלמן, יש לו 6 ילדים, והם משתדחים, והיא עושה את הדבר הכי טריוויאלי, יש לו ילדים, מה עושים איתם? מביאים אותם לאן? לחדרה. היא אומרת, לילדים אין אימא, אני אהיה אימא שלהם. מביאים את כל המשפחה לכאן, אנחנו מדברים על כמה שנים כבר קדימה, והמצב הבריאותי כבר משתפר, אבל רק תדמיינו, היא מאמצת, העדויות שיש לנו זה שהילדים לא ידעו בכלל שהיא לא אימא שלהם, חלק מהילדים, הקטנים לפחות. היא הייתה אימא שלהם, והיא גידלה את הילדים של בעלה, ורק תחשבו, אחרי שכל המשפחה שלה מתה, היא משכנעת את בעלה לעבור לחדרה,
ולגור פה, וגם הוא מחליף את תפקיד בעלה הקודם, ובעצם בבית הזה, אם יום יבוא וישמרו אותו, אז אולי יכול לקרוא לו בית המוכתרים, כי גרו פה שני מוכתרי מושבה, או בית הנשים, כי גרה פה אישה מאוד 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 אמיצה. חיה רחל נחומובסקי. סביבות מלחמת העולם הראשונה. אנחנו יודעים, יש עליה המון סיפורים, יש עדויות שלה, סיפור קטן אחד לכמה אמיצה היא הייתה. בזמן מלחמת העולם הראשונה, היו הטורקים, כל מי שהוא היה אזרחות, כל מי שהייתה לו אזרחות עותמנית, היה מחויב להתגייס לצבא בטווח גילאים מסוים, וכל מי שלא עותמני מגרשים אותו, כל נתין זר היו מגרשים. וחיה רחל יושבת בביתה והיא מביאה, והיא יודעת שבבית הפועלות, בית הפועלים, יש מסיבה של הצעירים, והיא פתאום שומעת שהטילו עוצר על המושבה ויש חיפושי עריקים. היא לא חושבת פעמיים, היא יוצאת מהבית, שמה עליה איזה משהו, והולכת לכיוון, עוברת דרך מרכז המושבה, והולכת לכיוון בית הפועלים להזהיר את הצעירים. בדרך תופס אותה כמובן חייל עותמני, אומרת, יש לי ילדה חולה, אני מחפש את הרופא. וככה היא עוברת ומבטרים לה, והיא מצליחה להגיע לבית הפועלים, לספר את הבשורה, וצעירים כולם נעלמים, וכך היא בעצם מצילה את כל החבר'ה הצעירים מתפיסת העריקים. אבל בואו, באווירה הזו, אני רוצה לדבר על החברים האלה, החברים הענקיים האלה שאנחנו לידם. כולנו יודעים שאם שואלים על ייבוש ביצות, אז ישר אומרים אקליפטוסים. אבל אנחנו יודעים שאם תשימו לב, תחפשו איפה האקליפטוסים הבאמת גדולים וותיקים, תראו שהם דווקא פה. אני כבר אמרתי שבחדרה לא היו ביצות בעיר עצמה. איפה היו ביצות? מסביב. אז למה יש פה אקליפטוסים אדירים כאלה? על הגבעה. על הגבעה, בדיוק. אז מסתבר שמי שיודע קצת לטינית יודע שהמחלה העיקרית שתקפה את החדרתים זאת מלאריה. מלאריה בלטינית מורכבת משתי מילים, מלאריה. מלאריה, אוויר מקולקל, אוויר רע. והסברה ההתחלתית בשנים הראשונות, כשלא ידעו מה הגורם האמיתי, זה שסברו שהגורם הוא אוויר רע, או עדים רעים, או רעלים שעולים מהביצות. ואם אנחנו צריכים, אם מישהו יכול להביא כמה עלים, זה יהיה נחמד, מי שמגיע, ולמולל ולהעביר בין החבר'ה. אז מי שיודע, האקליפטוס הוא ממשפחת ההדסיים. והארומה שלו, השמן, השמנים שיש בעלים שלו נחשבים לבריאים מאוד, ויש לנו בפרוטוקולים שהאקליפטוסים הראשונים ניתאים דווקא בין הבתים, והמטרה שלהם זה טהור אוויר. זאת המטרה, ולכן האקליפטוסים החביבים האלה שנשארו והיו, כל העיר הייתה מלאה בהם. יש לי תצלום אוויר מתקופת מלחמת העולם הראשונה, כל העיר זה עצים, כל העיר אקליפטוסים. והרעיון הראשוני, לתאר את האוויר, אוויר מקולקל, בוא נתאר אותו. ויש לנו את זה בכתובים. יותר מאוחר, בתחילת המאה ה-20, דוקטור הלל יופה מגיע למכון פסטר בצרפת, ושם מגלים לו איך באמת עוברת המלאריה. אנחנו לא ניכנס לכל זה, אבל אנחנו יודעים שזאת נקבת היתוש מעבירה את הטפיל, וגם שם הוא כותב. הוא כותב לנו, באחד הכתובים הוא כותב לרופא אחר, הוא כותב לו, היתושים הם עצלנים, הם לא עפים, היתושים, היתושות, הם עצלניות, הם לא עפות בכוחות עצמם, הרוח מביאה אותם ממקום למקום. חומת האקליפטוסים שסביב המושבה תעצור אותה מלהגיע אלינו לבתים. זה לא לגמרי עבד, אבל בגדול זה הסיפור הזה. אנחנו לא נגמור לגמרי את הסיפור. אז אמרנו, התחלנו האקליפטוסים, דבר ראשון אמרנו, תיאור אוויר. ואז אנחנו לא לגמרי נסגור את הסיפור של האקליפטוסים בזה. עוד כמה דברים מאוד חשובים שהאקליפטוסים עוזרים למושבה. הברון נוטע יער עצום לייבש את הביצות, מי שמכיר יער חדרה, אפשר היום תחנת הרכבת של חדרה, ועוד חורשות רבות מסביב. תקופת מלחמת העולם הראשונה אמרתי, כל מי שהוא בגיל הגיוס, מגויס לצבא, להתגייס לצבא העותמני לא כדאי. לא חוזרים בדרך כלל, ואם חוזרים לא כדאי. החדרתים מגיעים לקומבינה עם הצבא הטורקי, אומרים, אחד הדברים שאתם צריכים זה עצים. אנחנו נספק לכם עצים, במקום להתגייס לצבא כחיילים, אנחנו נעשה עבודות שירות, נעשה שירות לאומי. ובאמת מקימים ביער מנסרות, מנסרות מאוד מאוד גדולות, יש לנו תמונות נפלאות שלהם, מורידים את האקליפטוסים שאפשר, קוצצים אותם ומוכרים אותם בין היתר לאדני רכבת, אחד הדברים הכי חשובים באותם ימים לטורקים, ולהסקת קטרים כי לא מגיע פחם מאירופה, והחבר'ה האלה, בואו לא נזלזל בהם, הם הצילו את החדרתים מהגיוס, אז גם זה לכבודם. דבר נחמד אחרון על האקליפטוסים, אקליפטוסים אפשר לדבר עליהם המון, אבל דבר אחרון חמוד,
מי שהיה איתי זוכר, אחת התעשיות שפותחו בחדרה בתקופת אמצע עלייה שנייה, זאת תעשיית הדבש. אנחנו מכירים בארץ, רוב הפריחה היא באביב. אין לנו כמעט פריחה, לא בקיץ ולא בחורף. רוב הפריחה שלנו באביב. מה עושים דבוראים לאורך כל השנה? אין להם פריחה, אין להם מה להאכיל את הדבורים. גם פה האקליפטוס נרתם, אתם רואים, האקליפטוס פורח, הוא פורח באיזה מין קיפוד קטן כזה, רואים? זה מין ציצה כזאת קטנה של, של, של פריחה. האקליפטוס פורח כמה פעמים, כל עץ פורח כמה פעמים בשנה, ודווקא בעונות שאפשר. ולכן הדבוראים במהלך השנה כשאין פריחה הסתייעו מאוד מאוד ביערות האקליפטוסים של חדרה. אומרים שהדבש הוא סמיך יותר ובריא יותר, ככה ש... נכון? אז אומרים שזו תעשייה מעולה. אנחנו ממשיכים, שאלות עד כאן? אנחנו נמשיך? יד מרדכי זה סיפור אחר. סביבות 1910-11 כבר מדברים על מסחרי, לא רק פרטי. קרבו, אפשר לתאם. קרבו. ככה נקרא? בית ספר עממי? כן, בהתחלה קראו לו בית הספר, ואחר כך בית ספר עממי. כאשר אומרים שזה הבית ספר הראשון של חדרה, אז אתם כבר יודעים להגיד שזה לא נכון. כבר בחן התחילו, היה בית ספר ולימדו, אבל זה הבניין הראשון שנבנה למטרות בית ספר. יש לי כאן איתי, אנחנו, אין לנו את הזמן, אבל יש לי את התוכניות שלו, הוא תוכנן להיות בניין הרבה יותר מרשים. נבנה בחלקו, הוא שימש עד לשנות ה-70, אני חושב, עוד בכתור חדר אחות וזה כל מיני דברים אחרים של בית הספר, ואז הוא היה קונסרבטוריום וננטש, והיה במצב רע מאוד הרבה שנים. לפני שנתיים, שלוש הוא שופץ, וכמו שאמרתי, מרכז מבקרים, אפשר לבקר בחדר אחות הראשי של עיריית חדרה, כשיש ישיבה גדולה, אז הם, יש להם שולחן עצום בפנים, והם יכולים להיכנס לשם, אבל סתם איזה קטע מעבר קטן, שימו לב לשיר הבא. הייתה לו דורה בחדרה, לפני יומיים זה קרה. הייתה לו דורה בחדרה, לפני יומיים נפטרה. תירם תירים טם טים טם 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 טרנורי. היו לה 100 דונם פרדסים, 10 פרות ו6 סוסים, מגרש מול בית הספר היסודי, והוא היה קרובה היחידי. הייתה היא אלמנה בגיל 60, רבים חיזרו. טוב, לא נשמע את כל השיר. אבל כשחיים חפר מחפש לכתוב על איזה אישה עמידה, שיר חצי מצחיק, לא הצלחנו לאתר מה בדיוק היה המקור לסיפור. אבל חיים חפר כתב שיר על איזה לדעתי מלחין. זה היה להיט בשנות ה-60, מי שמכיר, יוצא בתקליטים. באמת, היה שיר שהוא... הוא מספר סיפור שמאוד מאוד דואג שהדודה שלו לא תחיה הרבה. זה המיתוס שהקליפטוס מגדל ביצות. מאיפה נוצר המיתוס? אקליפטוס, בניגוד לרוב הצמחים, יכול לגדול ממש במים. אם אתה תנסה לדמיין, אם ראית פעם שדה מוצר, כל מה שגדל שם, אין שום דבר שקורית בו, זה חוקי אורס. כל מה שגדל שם, זה גדול בשדה מוצרים, האקליפטוס קורית. והייתה מין מיתוס של מחשבה כזאת שהוא עצם לה, גדל מאוד מהר, שפותר המון מים, זה נכון, אבל מה שהסתבר שברוב המקרים הוא יורד מתחת לביצה. השורשים שלו חודרים את הפרסית, מגיעים למי תהום, והוא... אבל עדיין הוא תרם כן, גם בזה שהאדמה היה לה מימון. זה נכון, אנחנו יודעים את זה מהסיפור, גם האקליפטוס הפך להיות חקלאות. טוב, אז קודם כל יש לי פה תמונה נחמדה של איך נוטעים את השדרה, תמונה משנות ה-40, כנראה מ-41. קיבלתי אותה מבנו של מי שהיה באותם ימים מהנדס העיר, ורואים פה בתמונה את ראש המועצה, יש לי פה עוד תמונה שהוא מאותו אירוע, איך נוטעים את שדרת הפיקוסים הזאת. אבל אני קופץ קדימה.
הזכרתי כבר שהיינו בפיאצה, הזכרתי שלחדרה, הזכרתי את השם מיטלמן, הקצין מיטלמן. לחדרה היה קצין משטרה, מפקד משטרת חדרה בתקופת המנדט, היה יהודי. זה לא מה בכך. בדרך כלל במשטרת המנדט רוב השוטרים הפשוטים היו נייטיבס, יהודים או ערבים. המפקדים, הקצינים בדרך כלל היו בריטים. אותו מיטלמן, זה הבחור הזה, אותו מיטלמן מצליח לגמור קורס קצינים מטעם המשטרה הבריטית, מטעם משטרת המנדט, והוא מקבל את משטרת חדרה. ויש לנו המון, יש כמה ספרים שנכתבו על הדמות הזאת, אבל דמות מרשימה ביותר. סיפור אחד קטן, אוניית המעפילים הראשונה שנוחתת בחופי הארץ, נקראה ולוס, היא נוחתת בדרום חדרה. אנחנו לא יודעים בדיוק את המקום, יש לי כמה עדויות. הקצין מיטלמן מקבל בשורה מההגנה, הוא מצד אחד היה שוטר בריטי, מצד שני הוא היה מחובר היטב להגנה, הוא מקבל מההגנה מידע שעומדת לנחות אוניית מעפילים, והוא מפנה את כל הכוחות שלו צפונה, הוא אומר, יש שמועות על משהו שקורה בצפון, כל השוטרים, הרוכבים, כל הערבים והיהודים רצים לאזור קיסריה לחפש מה קורה שם, ובינתיים בשקט הוולוס נוחתת בדרום חדרה, כנראה במפרץ מדרום לאולגה. כמובן שכשפונים אליו הוא אומר, אני יודע שאני מסכן את עצמי, אני ברור לי שיעלו על הסיפור הזה, ולכן מה שאני מבקש שתדאגו למשפחה שלי, שההגנה תדאג למשפחה שלי, אני על עצמי מוותר. הוא מצליח איכשהו לשכנע את המפקדים שלו שהוא באמת התבלבל ובאמת לא ידע, ויוצא מזה איכשהו אחרי מעצר קטן, אבל זה סיפור קטן. עכשיו מיטלמן, הקצין מיטלמן, פנחס מיטלמן, מאוד אהב לספר סיפורים כאלה. הוא היה מספר אותם יפה והיה מספר אותם למשפחה, ובין היתר, הוא היה מספר אותם לנכד שלו, אמירקה. זה הנכד, הנה, זה כבר כשהוא יותר מבוגר, אותו פנחס מיטלמן, מספר לנכד שלו, אמירקה, את הסיפורים. ואותו אמיר מאוד התרשם מהסיפורים האלה, והחליט שכשהוא יהיה גדול הוא יהיה חייל. אמיר הולך לפנימיה צבאית, מתגייס לצה"ל, הוא נהיה מפקד סיירת גולני. הוא נהיה מפקד סיירת גולני, ויותר מאוחר מפקד גדוד 13 של גולני. ובמהלך פעולה בלבנון, כאשר העדויות מספרות, אני באחד הסיורים הזמנתי את ההורים שלו ושמענו את זה מהם, העדויות מספרות שהייתה לו תחושה לא טובה לגבי המבצע. בכל זאת יוצאים למבצע בלבנון בשנת 88, אם אני לא טועה, והוא נהרג. שמו אמיר מיטל. סיפור פעולה מיטל. יש מצפור נפלא על שמו. נכון מאוד. על ראש הצוק שמעל נחל בצת. מערת קשת. איפה שהולכים למערת. בדרך למערת הקשת, מחניון הדמית, שווה. אז זהו. סיפור מרגש. נכון, אז זהו. אז הסיפור שלו עוד פעם, העדויות אומרות שהוא מאוד אהב את הסיפורים של סבא, והוא מאוד רצה להיות חייל, ואכן נתנו לו עתיד גדול מאוד, שהוא יהיה אחד מהמפקדים הגדולים של צה"ל, אבל איבדנו אותו. ההורים שלו גרים פה ממש ליד, וכאשר שיקמו את הסדרה הזאת, עיריית חדרה ניגשה להורים שלו ואמרה, אנחנו רוצים לקרוא על שמכם. ההורים אמרו, אנחנו לא מתערבים, תעשו מה שאתם חושבים, ואכן לדעתי זה ראוי, כי אנחנו מדברים על הגיבורים של חדרה של פעם, אז כדאי לדעת שהיו גם גיבורים של היום. אנחנו ממשיכים. עד כמה שאני יודע, ולוס, 34.